יאללה לירקות. קפל ברכיים, בלי הידיים תזדקף למעלה, כאילו אתה הולך לעמוד על הברכיים. לא כאילו אתה הולך עוד אחורה, עוד למעלה ואחורה. פתאום. תלמו לך שיעורי יוגה, ירון? עכשיו תעשה גב עגול. כן. וכולי וכולי ירד אחורה אליי. עוד קצת, עוד, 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 עוד. זהו, זהו. קשה רגל, תקן על כף הרגל שם, רגל שנייה. תוריד קצת גב עוד. קיצור, הוא הביא אותך לאיפה שהוא רצה, ירון. לפחות מישהו נהנה פה, בואו. קרוב לכפות הרגליים שלך, בדיוק ככה. גם על הרגל שנייה. קרוב רגליים ביחד. ידיים ישרות, חזק. ישרות ורגליים ישרות. בואו נגלה להם שאנחנו מתאמנים כבר שנתיים. וחזרה אל הגב, נפלים רגליים, עזוב כן. עוד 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 כל הדריות, קשה את כל. מדויק, מדויק. סבב? פיסוק, רגליים למעלה ואליי. עוד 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 רגליים אליי, עוד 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 עוד. משהו עצר. עוד משהו? זה יופי, אה? מחר ביוטיוב!